החורף התחיל ואיתו גם הווירוסים ומחלות החורף, וגם דורון שלנו כבר חזרה מהגן מצוננת ומשתעלת, וזה בדיוק הזמן לדאוג לה למערכת החיסונית. יש לנו את סירופ הסמבוק, שאנחנו ניתן לדורון מעכשיו במהלך כל החורף, כמה טיפות כל יום, מה שיחזק לה את המערכת החיסונית ויעזור לה להימנע מהידבקויות בגן. ויש את סירופ התאנים שמסייע נגד שיעול, ממש סירופ נגד שיעול, אבל טבעי לחלוטין ממיצוי תאנים. ומה שהכי מיוחד בדברים האלה זה שהם נורא מתוקים, וילדים מאוד מאוד אוהבים אותם. עכשיו ניתן לדורון כמה טיפות של סירופ סמבוק, בגדול. זה טעים? כן. וקצת מהסירופ תאנים, כי דורון קצת משתעלת. הופ, בגדול. יופי. זה טעים לך? כן, איזה כיף. זהו, ממליץ לכולם להשתמש בדברים האלה, טבעי לחלוטין, ובאמת עוזר.